ספיקת כליות אקוטית היא הפרעה חדה ופתאומית בתפקוד הכליות. הכליות מאבדות את יכולתן לתפקד תוך פרק זמן של מספר שעות או מספר ימים, ומגיעות למצב של כשל כלייתי שעלול אף להוות סכנת חיים. אבחון מהיר וטיפול יעיל הם קריטיים ויכולים להוביל להחלמה מלאה לאחר מספר חודשים. על כך, בסרטון הבא. לכליות, תפקיד מאוד חשוב לגוף. הם אחראים לאיזון של המים, של המלחים, הם אחראים להתפטר מהרעלים מהגוף, וגם כן ההפרשה של מספר הורמונים. כשכליות כושלות באופן חריף, התמונה זה נקראת במושגים רפואיים כאי ספיקה כלייתי חריפה. זה יכול להופיע תוך שעות, ימים, אפילו מספר שבועות, באופן פתאומית או באופן הדרגתית. לא תמיד יש סימנים. יכול להיות ממצא במעבדה, או יכול להיות בצורה די סוערת עם הפסקת מתן השתן או הפחתת מתן השתן, עלייה בלחץ דם או ירידה בלחץ דם, הופעה של בצקות ברגליים והפרעות קצב, ואפילו יכול להגיע למוות. הסיבות לאי ספיקה כלייתי חריפה הם רבים, והם מתחלקים בעיקר בשלושה אספקטים. אחד, חוסר אספקת דם לכליות, במצבים של התייבשות למשל, בעיה של חסימה של דרכי השתן, כמו למשל מיוונים, גידולים, או ההפרה של הגדלה של הרמונית, הפרוסטטה, מה שמוכרת, או בעיות או סיבות שפוגעות באופן ישיר בתוך הכליות, כמו למשל תרופות. מספר תרופות נגד כאבים עלולות לגרום לפגיעה בכליות ולגרום לאי ספיקה כלייתי חריפה. הטיפול הוא מכוון לסיבה. בוודאי יהיה טיפול רב מערכתי, ניהול של המים, ניהול של המלחים, להתפטר מרעלים שמצטברים באי ספיקה כלייתי חריפה, עד כדי ככה שאפשר להגיע לצורך לדיאליזה. ברגע שזה מדובר על חוסר נוזלים, אנחנו נצטרך לתת נוזלים. אם החולה הצטברו נוזלים בתוך הגוף, אנחנו נצטרך להגביל אותו. בוודאי להפסיק את הגורם של האי ספיקה כלייתי החריפה. אם אנחנו מזהים שיש תרופה שיכולה לגרום לזה, זה הפסקה מיידית.